פרשת בהר. אה, זה לא עולם חמורה. לא הצליח לחבר. כן, אני כבר... כולם מדברים על תחילת הפרשה, רש"י מביא. וידבר אדוני אל משה בהר סיני לאמור, אומר רש"י, מה עניין שמיטה אצל הר סיני, והלא כל המצוות נאמרו מסיני. אלא מה שמיטה נאמרו כללותיה ופרטותיה ודקדוקיה מסיני, אף כולם נאמרו כללותיהם ודקדוקיהם מסיני. השאלה היא, כך שואל הכתב סופר, עדיין, למה מצוות שמיטה נאמרו פרטותיה, ולמה אצל מצוות שמיטה אתה מדגיש שכללותיה ופרטותיה ודקדוקיה נאמרו בסיני. נכון? כל המצוות כולם נאמרו בסיני. אז למה אתה מדגיש את זה אצל מצוות שמיטה? מה העניין שמיטה אצל הר סיני? רש"י פירש, רש"י אומר, מה העניין שמיטה אצל הר סיני? כדי להגיד לך שהשמיטה זה בנה אב. כאילו משמיטה אני אלמד לכל התורה, לכל המצוות. שכמו שמצוות שמיטה נאמרה בסיני, כך כל המצוות נאמרו בסיני. מה העניין שבחרת את מצוות שמיטה? למה דווקא את מצוות שמיטה? הגמרא אומרת, בסוף מסכת מכות, שיש לנו 613 מצוות. והגמרא אומרת שבמרוצת הדורות, אז באו וזיקקו את המצוות. זאת אומרת שאמרו במה נתמקד, באיזה מצוות תתמקד יותר? עד שאומרת הגמרא, בא חבקוק ועמידן על אחת, וצדיק באמונתו יחיה. זאת אומרת, שתכלית, אם אתה רוצה לחפש מה התכלית, כן, מה הזיקוק, מצווה אחת שכוללת את כל המצוות כולם, זה וצדיק באמונתו יחיה, זה אדם שלוקח לעצמו חזק את מידת הביטחון, האמונה בחי העולמים, לדעת שכל מה שהוא עושה וכל מה שקרה לו זה רק מאיתו יתברך, אז עם האמונה הזאת הוא יכול ללכת ולצעוד, ואז נקל לו, ונקל הוא יכול לקיים את התורה והמצוות. אבל כשאדם לא מאמין, או כשהוא מאמין ולא מאמין, כשהולך לו טוב הוא מאמין, כשלא הולך לו טוב אז הוא... אז כשזה ככה, יש כמרים הפוך. אצל נעמי כתוב, אני מלאה הלכתי וריקה משיבני השם. כשבן אדם הולך לו טוב, אז הוא חושב, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. וכשהוא מתרושש, הוא אומר, מה לעשות? ככה השם רצה, הכל בגזרת עליון. הוא אומר, אני מלאה הלכתי. כשאני מלא, אני מלאה הלכתי. וריקם, השיבני השם, ככה השם רצה, השם זהו. טוב השם לכל ורחמיו על כל מעשיו. אף אחד לא מפסיק להיות ירק כמו. אבל צדיק באמונתו יחיה. אם אדם מזקק לעצמו, אם אדם יודע שהכל מתחת, הכל נגזר בגזרת עליון, אז באמת נקל לו לקיים את המצווה הזאת. המצווה, אחת המצוות שהן הראייה הגדולה לזה, זה מצוות השמיטה. מצוות השמיטה, הכתב סופר מביא, הרמב״ם במורה נבוכים כתב שמצוות השמיטה זה כדי שאנחנו נוביר את השדה שנה אחת פעם בשבע שנים ואז יהיה לקוח, אז אומר הכתב סופר חלקו עליו, על הרמב״ם, בגלל שעד רבה, אם אתה זורע שש שנים ברצף, אז זה מחליש את האדמה. הדרך הוא, ככה התוספות מביאים בבבא מציעא, הדרך הוא שעושים שנה כן, שנה לא, או שנה חיטה, שנה שעורה, אז אתה נותן לאדמה את ההתרעננות הזאת, שנה שנה, אבל לא לזרוע במשך שש שנים, אותה התבואה, שש שנים תזרע שדך, שש שנים תזמור כרמך, בלי לתת שום מנוחה, שמה, ובשנה השישית, שזה אחרי שש שנים שהיא הכי חלשה, פתאום וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשת את התבואה לשלוש השנים. איך ייתכן? אומר, ושבתה הארץ שבת להשם. אומר הכתב סופר, כשאתם תבואו לארץ ישראל, כי תבואו לארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת להשם. השבת שאתה תשבות, זה לא בשביל לתת כוח לאדמה, זה שבת להשם. כי השם אמר וככה תעשה, תגנוז את השכת שלך, שים אותו בצד, עם כל הכבוד לך, ככה השם רצה וזהו זה. מובן גם לפי זה, מה שכתוב, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת להשם, שש שנים תזרע שדך ושש שנים תזמור כרמך, ובשנה השביעית שבת שבתון. מה הכפילות הזאת? אם אתה בא לצוות פה על מצוות שמיטה, אז תגיד, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, שש שנים תזרע שדך, ושש שנים תזמור כרמך, ובשנה השביעית שבת שבתון יהיה לארץ שבת להשם. עוד לפני שהוא מדבר על השש שנים, הוא אומר, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת להשם. אחרי שבת להשם, אומר, שש שנים תזרע שדך. רגע, עוד לא ספרתי שש שנים, חכה.
וצריך לדעת שעד רבה, בגלל המצוות שמיטה הזאת שאנחנו שומרים, אז בגלל זה וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית. כל הברכה במשך השש שנים הבאות, זה בגלל שאדם שומר על מצוות השם בשנה השביעית. כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת להשם, אם אתה תשבות להשם, אז תדע לך שאתה יכול אחר כך ששנים תזרע שדיך, יהיה לך מה לזרוע, יהיה לך מה לזמור, כי אתה שבתת, שבתת בהתחלה את השבת להשם. לכן אנחנו אומרים גם כן, בעשרת הדיברות כתוב, ויום השביעי שבת להשם אלוקיך, ששת ימים תעבוד ועשית הכל בלכתך, ויום השביעי שבת שבתון לא תעשה כל מלאכה. אז גם כן, עוד לפני שהוא אומר ששת ימים תעשה כל מלאכה, אז כבר לפני כן הוא אומר לא לעשות מלאכה. ביום השביעי שבת, ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך. תדבר איתי קודם על הששת ימים, אחר כך תגיד לי על היום השביעי. למה אתה מקדים את היום השביעי לששת הימים? בא להגיד לך שאתה תשמור על על היום השביעי, והיום השביעי שהוא הנשמה של כל השבוע, אם תשמור עליו, אז יהיה לך גם כן ששת ימים תעבוד, ועשית כל מלאכתך. זה מה שייתן את הכוח לששת הימים. אבל אם אין את הששת ימים, אם אין את יום השבת, אז באמת, אין לך אחר כך את הששת הימים. ובאמת, אני אמרתי לאחד הבנים, שאפשר לחבר ספר על כל מיני מקרים וסיפורים שאנשים מספרים, בין לטוב בין למוטב. אנשים ששמרו על השבת ושמרו על מצוות שמיטה, אז אנשים שראו ברכה בעיניים שלנו, ראו אנשים שראו ברכה אפלה ופלה. ואנשים, סיפר יהודי שבתשין מם הייתה שנת שמיטה. תשין מם, תשין מם זין, תשין מם הייתה שנת שמיטה, תשין למתת הייתה שנה קודם השמיטה, הוא החליט שהוא השנה הבאה הולך לשמור שמיטה. היה לו חממות, שדות מלאות בפרחים, פרחים מאוד יפים, הוא היה, זה היה העסק שלו, פרחי נוי, היה משווק אותם. שנת תשמ"ם הוא החליט שהוא משבית את השדה. איך אני אסתדר? לא יודע, השם יעזור. הוא מספר שסמוך לשנת השמיטה הוא מגיע פעם למטעים שלו, הוא אומר, והוא רואה שכל הפרחים קיבלו איזה צבע שהרס אותם, פשוט צבע לבן שככה יושב לו על הצבע הירוק של הפרח, הרס לו את כל הפרחים, נהרסו. הוא אומר שהוא פשוט עמד ב, מה אני עושה? אני החלטתי לשמור שמיטה, תראה מה שקרה לי, בדיוק הפוך, אני כאילו מקבל הפסד כפול. עוד זה הייתי יכול למכור את זה ויכול להתפרנס מהכסף שייכנס, אבל אם זה ילך אז מאיפה אני אתפרנס? אז הוא בדק את הנושא, אז הוא מספר שהיה מטוס ריסוס שהיה מרסס את השדות ונשאר לו כמות של חומר לריסוס, והוא בטעות, אותו מה זה, שפך את כל הזה על המקום שלו, וזה מה שגרם לו להרוס את כל ה... הוא מספר שהוא קיבל, הוא עוד לפני שהוא טבע את החברה, את אלה שריססו, אז הוא קיבל מהם צ'ק 84,000 לירות. הוא אומר, זה היה סכום עתק, שעם זה הוא חיסה את המשכנתא שלו, התפרנס בשנה, בשנת השמיטה, בשנה ההיא, הם העדיפו לסגור איתו את הנושא, כדי שלא יגרם להם שם רע, שזה לא יצא החוצה. בוא, אנחנו נפצה אותך פיצוי יקר, אבל שישאר בינינו, אל תוציא את זה החוצה. אומר, תראה מה זה, איך שהקדוש ברוך הוא מקדים תרופה למכה. דווקא ממה שבן אדם, זה עוד דבר, עוד נושא בפני עצמו, שלפעמים, הקדוש ברוך הוא נותן לבן אדם מכה, ומהמכה עצמה הוא מתקן את הרפואה. אם לא היה המכה הזאת, נכון שיש הרבה דרכים למקום, יש הרבה דרכים, אבל הקדוש ברוך הוא מכין לפעמים את הרפואה לבן אדם דווקא מתוך המקום, דווקא מתוך מה שהוא חושב שזה מה שיביא לו כל כך כללה, יביא לו נזק, אבל מזה הקדוש ברוך הוא יביא ברכה לבן אדם. יש את הסיפור הידוע שכולם מכירים על רבי עקיבא, שהלך בדרך, לקח איתו נר, חמור, תרנגול, נכנס לעיר, לא רצו לתת לו לישון, הלך ליער, ישן שם, בא אריה, בא חתול, בא רוח, ורבי עקיבא נשאר לבד. מאוחר יותר, רבי עקיבא אמר גם זו, כל מדע עביד רחמנה לתו עביד. מאוחר יותר, באו שודדים. ואז רבי עקיבא אמר לתלמידים, אתם רואים, למה אמרתי כל מדע עביד רחמנה לתו עביד? הנה, אם לא היה, לא, אם היו נותנים לי לישון בתוך העיר,
אז היו לוקחים אותי. אם הקדוש ברוך הוא משאיר את החמור, היה משאיר את התרנגול, אז השודדים גם כן היו רואים אותי. טוב, אז אנחנו עושים את כל החשבונות האלו, אבל שואל הבן איש חי, למה הקדוש ברוך הוא בכלל היה צריך שודדים? למה צריך בכלל את השודדים? טוב, אתה אומר לי, עשית לי נס ופלא, ששלחתי לפה אריה, יטרוף את החמור. שלחתי, יותר זול היה שתביא את השודד, שצלק את השודדים, ותציל את רבי עקיבא בצורה כזאת, מאשר שתעשה כל כך הרבה סיבובים, ותציל אותו עם כל זה. אומר, היה צריך להביא את השודדים בשביל להראות לך, ככה אומר רבי נשמעי, להראות לך, שדרכי הקדוש ברוך הוא נסתרות מדרכינו. אנחנו לא מבינים את הדרכים של הקדוש ברוך הוא. נכון, היה יכול, אבל לעולם לא היינו מבינים שהקדוש ברוך הוא מציל את הבן אדם, ומה שנראה לך רע זה טוב. לא היינו מבינים את זה, לא, היינו מפסידים סיפור כל כך יפה מהסיפור הזה של רבי עקיבא. הקדוש ברוך הוא הראה לנו את זה בשביל שנבין גם מה שנראה לך שזה ברוך רציני, מזה הקדוש ברוך הוא מתקן רתיעה. פלא יועץ מביא דבר יפה, אומר שכשבן אדם לוקח צלחת פירות או צלחת ירקות והוא רוצה לאכול, למלות את הגוף בויטמינים, ויטמינים בריאים, יש הרבה ויטמינים שהוא צריך לאכול ולחזק את הגוף. זאת אומרת, אתה מסתכל על הפרי, נחמד העץ למאכל, טוב העץ, הפרי כל כך טוב, תאווהו לעיניים. אתה חותך אותו, סלט פירות, ומכניס לפה, מכניס למיקסר, והפה מתחיל לטחון. הוא אומר, תגיד לי, אתה לא מתבייש. מה אתה עושה לפרי? אתה הרי הורס אותו, אתה משחית אותו. תראה לך פרי כזה יפה. עכשיו מכניס אותו. אחרי שהכנסת אותו לפה ולעסת, תוציא אותו החוצה, הוא כזה מאוס, אף אחד לא ירצה להסתכל עליו בכלל. זה גרף של ראי. מה עשית בזה? אמרנו, אבל כל בר דעת מבין שלעולם הגוף לא יתחזק, ולעולם הגוף לא יבריא את עצמו, והוויטמינים שנמצאים בפירות לעולם לא ייכנסו לגוף, אם אני לא ישחית עכשיו את הגוף בברכאות, וילעס, ויוכל, וככה אתה תגדל את עצמך. ככה ממש יש פעמים שהקדוש ברוך הוא נותן לך, שאתה רואה איזה דבר שהוא נהרס, נהרס, וככה אתה מכניס ויטמינים לעצמך, ככה אתה גדל, ככה אתה מצליח. אפילו שאתה רואה שזה הרס, זה לא הרס ולא כלום. זה צדיק באמונתו יחיה, אדם צריך לדעת שגבוה מעל גבוה שומר. וזה המצווה הראשונה, מצוות שמיטה שנאמרה, ללמד מוסר לאדם בכל דבר ודבר. יש בהמשך הפרשה מצוות הלוואה עם כסף תלווה את עמי, נאמר בפרשת משפטים, אבל כאן אדם מוזהר, שכשבן אדם הוא מלווה כסף לחברו, אל תלווה בריבית, אל תיקח מאיתו נשך ותרבית, ויראת מאלוהיך. וכתוב שמי שלווה בריבית, מובא בשח ביורה דעה, לא קם לתחיית המתים. נשאר לישון שם, יש את הסיפור הידוע שבן איש חי מביא בשם רבי עקיבא איגר, שהיה אחד שהיה מלווה בריבית. כשהוא נפטר, אז באו לחברה קדישה, אז החברה קדישה ביקשה סכום גדול מאוד על חלקת אדמה. אז הם אמרו, מה זה? הפקעת מחירים? לא מתביישים? לא, אתם רוקדים לנו על אדם? בואו נלך לרב. אז באו לרב. אז הרב אמר, באמת, למה אתם רוצים כל כך הרבה? אז הם אמרו לו, החברה קדישה, הרב, כל אחד שאנחנו נותנים לו פה חלקה, זה לא לנצח נצחים. זה עד שיקיצו ורענונו שכנע עפר, ואז הוא יקום, ואז הקרקע תתרוקן. אנחנו נוכל להשתמש פה בקרקע, אבל הוא מלווה בריבית. מלווה בריבית לא קם, אז אני צריך למכור לו את זה פה לצמיתות. לצמיתות, בבקשה, תשלם. צודקים, צודקים, בדי. אבל גם בנושא הזה של אל תיקח מאיתו נשך ותרבית, אתה רואה שהקדוש ברוך הוא אומר לך, זה לא שלך, הכסף לא שלך, הארץ לא תימחר לצמיתות כי היא לא שלך, שום דבר לא שלך, הכל של השם. אני מצווה אותך, אני שמתי אותך סך הכל פקיד, פקיד על הממון, אתה תלווה בריבית, אתה תלווה ואל תלווה בריבית, אפילו לקבל תודה רבה אל תקבל. זה הנהגה שאדם צריך לדעת ללכת בעולם, שום דבר לא משלי. שום דבר לא משלי, שום דבר לא מגיע לי, הכל בחסד ורחמים. כשבן אדם הולך במחשבה כזאת, הרבה דברים הוא יכול לשנות לעצמו, גם מצד המחשבה, גם אם בפועל לא ישתנה כלום, אבל פה, אם פה משתנה, אז זה כבר... כבר יכול להשתנות.
כתוב, ולא תנו איש את עמיתו ויראת מאלוהיך, כי אני אדוני אלוהיכם. ועשיתם את חוקותיי ואת משפטיי תשמרו ועשיתם אותם, וישבתם על הארץ לבטח. ונתנה הארץ פריה ואכלתם לשובע, וישבתם לבטח עליה. כמה פעמים רואים גם בפרשה שלנו וגם בפרשה הבאה את ההבטחה שהקדוש ברוך הוא מבטיח לנו, וישבתם על הארץ לבטח. אדם יקבל על עצמו כל חיזוק שהוא שיקבל על עצמו, וזה בעזרת השם יהיה וישבתם על הארץ לבטח. וכל המחשבות של השונאים של עם ישראל, הקדוש ברוך הוא יאבד ויפר מחשבותם, יקלקל עצתם, חרבם תבוא בליבם וקשתותם תשברנה, וישבתם על הארץ לבטח. אבל וישבתם על הארץ לבטח, זה אם עשיתם את חוקותיי ואת משפטיי תשמרו ועשיתם אותם, לשמור על החוקים ועל המשפטים של הקדוש ברוך הוא. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. אם אנחנו נשמור את זה, אז זה לא מעניין אותנו מאות אלפי טילים, איראן, חיזבאללה, אלה לעזאזל הולכים, זה לא מעניין אותנו. זה כולם כבגד יבלו, כלבוש תחליפם ויחלופו. שום דבר, אלה לא שווים שום דבר. ולא תנו איש את עמיתו ויראת מאלוהיך. אדם צריך להיזהר לא להונות הונאה בממון והונאה בדברים. יש הונאת ממון ויש הונאת דברים. הונאת ממון זה אם היה לו איזה דבר, היה לו איזה חפץ, והוא מתייח, מכסה, על כל פשעים תכסה האהבה. והוא לא מגלה את המומים שבזה, לא תנו איש את עמיתו, עובר בהונאה. לא תנו איש את עמיתו. ויש הונאת דברים. הונאת דברים זה משהו אחר, שהוא מצער את השני בדברים. מצער אותו, מקנית אותו, זה גם ולא תנו איש את עמיתו. יותר גרוע. איש את אחים. גדולה, נכון, הגמרא אומרת בשלושה דברים, גדול הונאת דברים מהונאת ממון, שזה ניתן להישבון, וזה ניתן להישבון. ולא תנו איש את עמיתו, בקוץ כי אומרים, ולא תנו איש את עמיתו באלף, אדם צריך להיות אמיתי, ולא תנו איש את עמיתו. אומרים פעם אחת, היה איזה בן אדם אחד, היה לו גמח כספים שהיה מלווה. פעם אחת כשהוא הלווה כסף, חיכה לזמן פרעון, והלווה לא יחזיר. צלצל הלווה, אומר, החזרתי. מה החזרת? אתה לא החזרת. אבל כן, ודאי, אני החזרתי. אתה לא זוכר? אמר לו, לא החזרת. מתווכחים. החזרת ולא החזרת. החזרתי ולא החזרתי. טוב, באו לדין תורה. דין תורה, הוא אומר, שמה? הוא כופר בכל. הוא אומר, אני החזרתי. פרעתי הכל פרוע. אמרו לו הדיינים, טוב, אם אתה ככה 100% לך שפרעת, תשבע. מוכן להישבע? אמר, אני מוכן להישבע. אז המלווה התחיל לצעוק שמה. אני לא מבין איך הוא מוכן להישבע, זה שמועה לשקר. וכולו רטט מ... איך הוא מוכן? אז כל המהלך הדיון שמה אמר, זה לא מעניין אותי כבר הכסף. אז שיהיה לך כפרה הכסף. אבל אני לא מבין איך אתה מוכן להישבע לשקר. טוב, ככה הוא. עברו שנים, והיהודי הזה, המלווה, הזדמן עוד הפעם לדין תורה, אבל לא קשור אליו. וגם כן, היה שם המלווה ולווה. המלווה אומר, אתה לא החזרת, הלווה אומר, אני החזרתי. היה ניכר שהלווה אומר סתם, והלווה אומר, אני מוכן להישבע. ופתאום הוא שקט, שקט ושענן ואין מחריד. לא, פתאום. הוא, המלווה הזה, בא לבית הכנסת, דפק על הבמה, אמר, רבותיי, אני צריך לבקש מחילה. לפני כמה שנים, כשהלווה הזה בא לבית דין, אז אני כעסתי. לא אכפת לי על הכסף, אני אכפת לי איך הוא אמר, איך הוא מוכן להישבע. שבועה לשקר. אבל אם באמת היה אכפת לי שבועה לשקר, אז למה פתאום עכשיו לא כל כך רטחתי ולא צעקתי ולא הזיז לי? פתאום זה לא מזיז. לא, שבועה לשקר, זה שום דבר לא מעניין אותי. כנראה שזה לא היה אז השבועה לשקר, זה היה הכסף, המסכה של שבועה לשקר. אז אני עכשיו צריך לבקש מחילה על הצעקות אז שצעקתי, שאז אמרתי, זה תלוי איפה נוגע לבן אדם. שלום שבדרון אמר פעם, אומר, זה היה מעשה שהיה, אבל הוא היה משתמש בזה בתור משל. אומר, פעם אחת איזה ילד אחד, נפל במדרגות, קיבל מכה חזקה, אז הוא אומר שהוא הרים את הילד, זה לא היה הילד שלו. הילד של השכנים, אבל הוא הרים את הילד ושטף לו את הפנים, אומר, ואז הוא עבר
בחדר המדרגות, אז השכנה ראתה את הילד בוכה, אז אומרת, רב שלום, נו, ככה זה צער גידול בנים, הילדים בוכים, אז זה עזרת השם שגדלו אותם בנחת, והיא מפייסת אותו, היא עוד לא יודעת שזה הילד שלה. והוא ככה עולה לבית, והוא לא גילה לה, והיא נכנסה לבית ומחפשת את מוישלה שלה, והיא רואה שהוא לא נמצא, ופתאום באים ואומרים לה, את יודעת, מוישלה שלך נפל ופתח את הראש, והיא רצה במדרגות, מוישלה, מוישלה, איפה אתה? והיא רואה אותו בעיניים של רב שלום, מוישלה, מה קרה לך? הוא אומר למה, אבל מה את צועקת? היא קודם אמרת, נו צער גידול בנים, ככה זה. רק שהשאלה היא, מוישלה של מי זה? אם זה מוישלה שלך, מוישלה של השכנים. אם זה של השכנים, נו, בסדר, זה יהיה בסדר. אם זה שלך, פתאום את צועקת. ולא תנו איש את עמיתו, איש את עמיתו. יש פעמים שזה נוגע לבן אדם האמת הזאת, אז פתאום הוא משתולל. אבל זה לא, שלא, זה עיוות הדין. פתאום הוא מנסה לעצמו עוד קוף נון טעמים. אבל כשזה לא נוגע אליו, אז נו, אז פה אפשר להחליק, פה אפשר ופה אפשר. ולא תנו, ויראת מאלוהיך, נזכה בעזרת השם וישבתם על הארץ לבטח. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.